מוסה. ביירות, ביירות. מוסה, להביא לך כיסא כי זה ארוך, זה לא נגמר בדקה. ביירות, ביירות. יזן, כן. יאללה, שיהיה יזן. סגרת את המצלמה מהיר. לכל הקליל, אל שעולה שחרר הגליל, רבי שמעון, אדום לבד אורחי, רבי שמעון, הכל היה עם איזשהו תמין. אתה יודע איך התחיל השלט של סבא שלו למירון? איך? תרופה למרפא. נכון. כן. בגדול, תרופה למרפא. איפה? ברחוב 100 שערים שמה? יש לי, אני אראה לך את התמונה. איפה זה היה אבל איפה? למטה היה כתוב הסעות גם לסוריה. נכון. זה אני... לא ראית? רגע, שלחתי לך, תסתכל. החלטת שם ב100 שערים זה היה? ברחוב 100 שערים? כן, למטה. לא זה, לא זה, לא זה. שלחתי לך.
זה. בבקשה. תראה מה כתוב למטה. תרופה למשבר. תרופה למשבר. הופה. תראה מה כתוב למטה. אתה רואה? תקריא בקול, שכולם ישמעו. המחירים מתאימים לזמן. בכבוד רב. חיים עתיק, מנהל משרד הגליל, ירושלים, רחוב מאה שערים, מול בתי ורשה. רבותיי, רגע, והלאה. תקרא הכל, תקרא, אל תחסוך. מדי יום יש שירות לסוריה לנוסעים והובלת מסע. רבו ישראל, מי שיזכור את רב חיים עתיק יתנהג אחרת בכל מקום בעולם. מה כתוב למעלה? אוטומובילים. וגם לעילוי נשמת רב חיים עתיק, שנה הבאה צריך להיות בהפרדה מלאה. זה בוודאי לפני קום המדינה. לא, זה בטוח. אוטומובילים גדולים וקטנים, טבריה אתה רואה עם א', טבריה, ככה זה עלה. כל הכבוד, גם אומרים תודה למוסא. מוסא יישר כוח גדול. ולשניאור ולכולם, כל הכבוד לכם. שבשנה הבאה